אז ערב טוב לכולם. מיכאל. מיכל, מיכאל, וואי, רק עכשיו קלטתי את הקשר. אני כולה של מיכאל, סבא שלי היה מיכאל, מיכאל. מדהים. וואו, כמה דברים אנחנו מגלים היום, עוד לפני שהתחלנו את הקלטה. איגור, ויקטוריה, אימא של אליסה, ודמיטרי, דמיטרי, אבא של אליסה. כן. יש לנו היום במפגש מספר 45 של קהילת אונוטוק, את אליסה וסוקי. והיום באמת יום מיוחד. קודם כל יש לנו סטודנטית של קריה אקדמית אונו, ממסלול אחר, לא של אסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית. מיכל, עד עכשיו היו רק סטודנטים מהתואר שלנו. היא מהתואר שלנו, בתואר הראשון, היא פשוט עדיין בתואר הראשון. כן, אני היא יודע, עדיין אבל... של מיכל, אבל כן. היא קצת במסלול אחר, וזה באמת מבחינתי זה הישג גדול, כי אנחנו באמת רצינו שזה תהיה פלטפורמה של כל הסטודנטים, מכל המגמות, מכל השנים, והנה אליסה שוברת גם פה איזשהו מחסום, ואנחנו עוד נגלה הרבה עליה. היום גם יום מאוד מאוחד, 11-11, יש מעט אנשים במפגש כי כולם בשופינג, דייל ואתרים וקונים במבצעים מטורפים. נכון. ואנחנו פה באנו ללמוד, אז אנחנו מקליטים למי שמפסיד, והוא באמת מפסיד. אליסה וסוקיה, נכון, וסוקיה, כן. ככה אומרים את זה, ווסוקיה ברוסית אומר גבורה. נכון, כן, זה התרגום. אז יש לנו את האליסה המיוחדת הזאת, שהיא תספר על עצמה, באמת היא בחורה מדהימה, שבגילה הצעיר היא הספיקה כל כך הרבה, ויש לה עוד הרבה בדרך, היא מתכננת, אז בבקשה אליסה, הבמה שלך. יופי, אז כן, שלום לכולם וגם לכל מי שאחר כך אני מקווה גם מקשיב להקלטה שלי. אני אשמח לשתף הניסיון הצעיר שלי שכבר יצא לי לקבל בשנה האחרונה. הניסיון הוא יחסי דל, אבל אני חושבת שעדיין בשנה אני עברתי לא מעט דברים ולא למדתי מעט. ובעצם אני הגעתי לתחום של הייטק מאוד מאוד במקריות, אני לא ציפיתי, אף פעם לא הייתי קשורה לתחום הזה, והרבה שנים ניסיתי לחפש את עצמי מאז שהשתחלתי מהצבא, משהו כמו כמעט 4 שנים, באמת ניסיתי למצוא, רציתי להיות קצינה בצבא, אחר כך במשטרה, כי זה מאוד מאוד, החיים שלי כל הזמן קופצים ממקצוע למקצוע. בארץ עבדתי בכל מיני עבודות שונות, גם השפה הייתה ברמה יותר נמוכה, ולפני שהתחלתי לימודים במשפחה, אז ככה אני ניסיתי באמת למצוא את עצמי, ואז נכנסתי לתחום באמת מיוחד, תחום שהוא מאוד רחב עם המון פוטנציאל, כי אז אני חשבתי שבעצם תחום הייטק זה רק מתכנתים וזהו, אין פה שום מקצועות אחרות, ואז גיליתי שיש גם מקצוע כמו מנהל פרויקטים, כמו customer success, כמו account manager, שזה בעצם מקצועות שהן תומכות במתכנתים, כן, כדי שהפרויקט יהיה גמור, ועוד מלא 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 מקצועות מסביב. והתחלתי את הקריירה שלי בתור מנהלת פרויקטים, אז זה בעצם ככה נכנסתי לתוך התחום הזה, מאוד מאוד מעניין. בעבודה הראשונה שלי, שהגעתי לאודסה מישראל, זה הסיבה, אז מצאתי צוות, באמת ככה בעבודה שעבדנו ביחד, מאוד מאוד התחברנו אחד לשני, הפכנו להיות חברים טובים, שם מצאתי באמת את ה... אני מקווה שזה באמת הגורל שלי, את האנשים שאפשר לעשות את המשהו ביחד, שהם ביחד איתך באותו ראש, יש להם אותם שאיפות, וכך בעצם הרעיון לסטארט-אפ התחיל, גם עוד לפני שנה וחצי, שנתיים, תמיד היה לי איזשהו רעיון, אני תמיד הייתי באופי שלי יוזמת, אבל אף פעם לא ידעתי בעצם איך להפוך את הרק רעיון, לבאמת איזשהו מעשה, כאילו ממה להתחיל, כן? לא היה לי שום ידע, באמת, לא היה לי שום בכלל מושג כמו מתחילים, ועכשיו אני כן אשמח לשתף את המצגת ששם קצת אני אסביר על המודל שאני, איך אני בעצם התחלתי את כל המסלול שלי. הנה. אוקיי. אוקיי, אז בעצם הנושא הזה שאנחנו נדבר היום זה איך להפוך רעיון
לסטארט-אפ, לתכלס, כן, למשהו שהוא כבר מעשה, בלי כמעט שום ידע, כמעט בלי ניסיון, בלי משאבים, אז אנחנו נדבר על זה, אני חילקתי את זה לכמה שלבים, אז שלב הראשון הוא בעצם רעיון עצמו. לכל אחד כמעט יש איזשהו רעיון שהוא חושב שהוא יכול להפוך את העולם, שהוא רעיון מעניין, שזה משהו שיכול להיות בולט וביוחד לעומת המתחרים, שזה יכול לעזור. ברעיון הזה מגיע מכל מיני סיבות, כן? לא יודעת, משהו שאנחנו בילדות חשבנו ורצינו תמיד כיוונו שאנחנו נעשה, או משהו שכבר אנחנו במקצוע, בגיל יותר גדול, אנחנו גילינו ורצינו לשפר את העולם לטוב יותר, או זה באמת רצון להצליח, כן? ולהיות סטארט-אפיס, כי זה תמיד, כמעט תמיד אומר שזה הרבה כסף, וזה באמת הצלחה מוחלטת במידה והסטארט-אפ מצליח, וכמו שאנחנו מכירים, הסטארט-אפים, אחוז מאוד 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 קטן הוא מצליח, וגם זה מאוד תלוי כאילו באופי של בן אדם, כי לא כל אופי באמת מתאים להיות סטארט-אפיסט, כי זה אומר באמת לוותר על הרבה דברים, שזה בדרך כלל דברים כמו איזושהי עבודה יציבה ויציבות ואיזשהו ביטחון, ופשוט, ככה פשוט, לא יודעת, כמו לקפוץ לתוך החור ענק, שאתה לא יודע איפה זה ייגמר ולאן זה הוביל אותך. אז באמת, זה כאילו, דבר הראשון שהייתי ממליצה לעשות למי שחושב על איזשהו רעיון, זה באמת לחשוב טוב מאוד על הרעיון, לחקור אותו, לראות מה הבעיה בעצם ואיזה פתרון אני יכול להציע, כן? הפתרון כבר יכול להיות קיים בשוק, כן? זה לא מבטר שאם עכשיו כבר פתרון קיים, הסטארט-אפ שלי הוא לא יכול להיות סטארט-אפ. זה ממש ממש לא אומר את זה, אבל צריך באמת לחשוב בעצם את הפתרון, האם פתרון שלי הוא יותר מיוחד מהפתרון אחר שכרגע קיים, כן? עד כמה הוא יכול בעצם לשנות את החיים של הקהליית שלי פוטנציאלי. האם הוא מיועד רק לשוק המקומי, או שהוא יכול להיות מיועד לכל העולם, כן? שיהיה להיות בינלאומי. האם זה בעצם רעיון שהוא פיזי, כן? כמו איזשהו עכשיו לייצר דברים פיזיים, מוצרים, או שזה איזשהו רעיון דיגיטלי. אז כאן אני יותר אעשה דגש על איזשהו רעיון דיגיטלי, כן? כי זה בעצם הסטארט-אפ שלי, ואני פחות יכולה שלתת ייעוץ על סטארט-אפ שהוא פיזי, כי זה קצת שונה, המודלים הם קצת שונים, וגם כמו שאני אמרתי שוב, אני רק פחות משנה בכל העניין הזה. הסטארט-אפ עצמו התחיל אצלי לפני חצי שנה, אז אני בעצמי די צעירה, ואז בעצם בחצי שנה אלו עברתי המון המון דברים שונים, המון מסלולים שעכשיו אני בעצם יותר יעניק בהם. והרעיון שלי אישית, אני הגעתי עליו באמת במקרה, בעצם מרצון לעזור לחברים שלי למצוא עבודה טובה יותר. במיוחד בתכנתים, כי אנחנו עבדנו בחברה, ואז יצא ככה שאנחנו התפטרנו משם, כי החברה הייתה פחות מוצלחת, וגם היו מנהלים לא כל כך טובים, והתנהגות לא הייתה כל כך טובה כלפי העובדים, ואנחנו התפטרנו, ואז אני ועוד שני חברים סתם ישבנו וחשבנו, וואי, מה אנחנו יכולים לעשות? אני מאוד מאוד רציתי לעזור להם למצוא עבודה טובה, עם משכורת יותר גבוהה, כי ראיתי בהם פוטנציאל, ורציתי פשוט לקדם אותם. תמיד ראיתי פוטנציאל באנשים, ורציתי איכשהו לקדם את זה, ותמיד גם אהבתי לחבר בין אנשים, אז הכל פשוט נולד משם, אז אמרתי, יו, בוא נעשה איזשהו אתר, בוא נעשה משהו שאני אוכל עכשיו לקחת לקוחות ישראלים, ואתם מתכנתים אוקראינים, ויש דבר כזה כמו אופשורינג, שאחרי קורונה זה הפך להיות מאוד מאוד, מאוד נפוץ. אופשורינג זה בעצם לקחת שירות ממדינה אחרת, נגיד יש לי עכשיו צורך באיזשהו פיתוח תוכנה, בארץ נגיד זה עולה ל-X ואני נגיד סטארט-אפיס ואין לי כל כך כסף, ואני חברה קטנה ואין לי כרגע משאבים, אז אני הולכת ל-offshoring, שזה נקרא או outsource או outstab, ואני לוקחת חלק מהמשאבים במדינה זרה, שבעצם העלויות שם הן יותר זולות לעומת ישראל. אז לכן רציתי ככה קצת לעזור להם. אליסה, רציתי להגיד לך שאני שמעתי את המשפט הזה, שהרעיון שלי נולד במקרה מתוך שיחה עם חבר.
בדרך כלל רוב הרעיונות הם ככה, הם מתוך שיחה מהשטח, ממשהו שזיהיתם, איזשהו צורך, ואתם גם מכירים את זה מצוין, ופתאום יש איזושהי זיקה למשהו חדש, שאף אחד עדיין לא ראה ולא חשב אולי לעשות, ופתאום זה הגיע, זה המוזה הזאת של יזמים. נכון. אז זה באמת מדהים לראות איך הרעיון נולד, באמת עם כוס קפה ועם חבר מתוך המחשבה משותפת. בדיוק, ישבנו בית קפה ופשוט דיברנו ושוחחנו, וזה היה ממש כאילו בצחוק, אנחנו לא חשבנו שבאמת נגיע כדי כך רחוק, כי זה היה סתם ממש בהתחלה, רק רצון פשוט לעזור להם למצוא עבודה. ואז איכשהו זה פשוט ככה התחיל ככה לגדול, וגם החבר'ה שעבדו בחברה איתי, הם הכירו אותי, הם ראו את האופי שלי, ממש התחברנו באמת מאוד, ואז כאילו אני התחלתי לספר סתם על הרעיון שלי, ופתאום אני רואה שאנשים כאילו התחילו פשוט מסביבי, כי אני לא פחדתי לספר על רעיון שלי, על משהו שאני רוצה לעשות, התחילו לרצות בעצם כאילו להתחבר, הם רצו גם להיכנס להיות שותפים בתוך הסטארט-אפ, וכמו שאנחנו יודעים שסטארט-אפ הוא דורש צוות, בלי צוות אי אפשר. אני הבנתי באמת דבר אחד, שלבד, אני לבד בלי צוות, לא הייתי יכולה לעשות שום דבר מזה. הצוות הוא מאוד מאוד חשוב, האנשים שאתה סומך בהם, שעוזרים לך, אתם כוח, אתם כאילו ביחד, זה כוח ענק. והם לא היו רק את הצוות, הם גם היו חברים טובים שלי, אז... כאילו גם המלצה שלי למי שבאמת יכול, רוצה לעשות איזשהו רעיון, איזשהו סטארט-אפ להתחיל, והוא לא יודע באמת איך עכשיו למצוא את השותפים, ויש גם מלא קבוצות, יש באמת עכשיו מלא קבוצות בפייסבוק, בלינקדין, יש גם כמה סטארט-אפים ששם הם בעצם לוקחים את האנשים עם רעיונות, נגיד מתכנתים שיודעים לתכנת, אבל אין להם את היכולת עכשיו לשווק ולמכור ולדבר עם אנשים, והם כאילו בעצם שם מתחברים. אז כאילו אם אפילו אין לכם באמת חברים שביחד באותו ראש וגם רוצים סטארט-אפ, אז יש באמת הרבה דרכים למצוא את האנשים, זה לא יהיו בהתחלה חברים, אבל באמת יש סיכוי שאתם תוכלו למצוא את האנשים הנכונים, כמו שבאמת היה לי פשוט גם מזל, גם הצלחה למצוא את האנשים הנכונים, שהיו ממש באותו ראש, ואנחנו התחלנו בעצם לפעול והתחלנו לעשות משהו. אז... כן, וגם מה שהייתי ממליצה, זה ברגע שאתם כבר בטוחים ברעיון שלכם, קצת חקרתם אותו, חשוב לעשות מחקר ראשוני, אבל לא ארוך מדי. זה מה שאני רואה מניסיון שלי, כי כרגע יש מלא תחרות בשוק, בעצם הדינמיקה של החיים היא מהירה ברמות, זה לא כמו הפעם, עכשיו אחרי קורונה במיוחד, הכל פשוט טס ממש מהר, לכן לעשות מחקרים כמו שהיו פעם, 20 שנה, שנתיים, רק מחקר, לדעתי, זה פשוט כרגע לא מתאים, אז מה שאני הייתי ממליצה זה לא להתקע יותר מדי זמן במחקר, זה לעשות, כבר לעשות משהו, כלומר, למצוא צוות, כן, שיכול להיות שותפים על מנת אחוזים, כי לא לכולם יש את המשאבים עכשיו להשקיע כסף, וזה גם באמת סיכון עכשיו להשקיע, נגיד, כל הכסף שהיה לי בחיסכון, אז למצוא שותפים, שכל אחד, נגיד, מקבל איזשהו אחוז, למצוא CTO, שזה Chief Technical Officer או Co-Founder, שהוא ממש יכול לקחת נגיד את כל העניין הטכני, כי אני בו לא מבינה כלום, אני מבינה באנשים, במכירות, בשיווק. אז למצוא אנשים שיכולים פשוט לקחת חלק חשוב בסטארט-אפ, שזה נגיד שלב הפיתוח, שלב השיווק ותקשורת, שלב המכירות, ושלב בעצם יחסים עם הלקוחות. כן, וגם את השלב של הפיתוח, נגיד אתר או פלטפורמה, תלוי בדיוק מה הסטארט-אפ שלכם. אז אחרי שעברנו שלב הראשון שזה רעיון עצמו, אנחנו עוברים לשלב... שנייה. מוזר, למה זה לא... הנה, עכשיו, אוקיי. שלב שני. הנה, אוקיי. עכשיו אנחנו בעצם עוברים לשלב שני, זה מחקר השוק בתחילת התכנות. אז קודם כל אנחנו צריכים להתחיל לחקור מתחרים ישירים ועקיפים. כלומר, יש לנו כבר רעיון, מצאנו כבר כמה אנשים שהצטרפו לצוות שלנו, אם זה אחד או שני אנשים, זה לא משנה, כבר יש אנשים שהם יכולים ביחד איתי לעבוד, כמובן זה לא, עכשיו לא יהיה פול טיים, כי כל אחד צריך לעבוד וצריך להרוויח כסף בסקורת, לצערי יהיה אפשר עכשיו להתחיל לעשות משהו ופשוט להפסיק לעבוד, לא קיים דבר כזה, אם אתה לא יודעת, אין לך חיסכון ענק, בכל זאת אתם נגיד עכשיו מגדירים את ה...
שעתיים, שלוש שעות כל יום, או לפחות חמש שעות בשבוע, ואתם מתחילים כבר כולם ביחד לעשות מחקר מתחרים, ולראות בעצם את החילופין לרעיון שלכם, מה קיים בשוק, איך אנשים בכלל מתנהגים בזה, מה מתחרים מציעים, כן? כאילו, אתם צריכים באמת, כאילו, לחקור יותר לעומק, מה אתם יכולים בעצם לעשות עם הרעיון שלכם ואיך לתרום כאילו לעולם, כן? איך אפשר נגיד להיות מתחרים לחברות שכבר ענקיות, שכבר יש להם מיליונים, כן, של רבניו. גם לפני ממש תחילה, אז לכל אחד יש את היתרונות משלו, נגיד מישהו יותר טוב בתכנות, מישהו יותר טוב בשיווק, אז אם עכשיו אתם כיזמים, אתם צריכים לדעת מה הצד הכי חזק שלכם, ואיך אתם בעצמכם יכולים בעצם לקדם את הסטארט-אפ ולתרום בו. נגיד, אתה עכשיו מתכנת טוב, אבל אתה לא מבין כלום במחירות, אז אתה צריך למצוא באמת אנשים מהצוות, וכאילו להוביל את זה, להוביל, כי זה בעצם הרעיון שלך, ורק אתה עם הכי הרבה מוטיבציה. אז אם אתה עכשיו תאבד מוטיבציה לפחות לחודש, זהו, כאילו פשוט הכל הולך לאיבוד, כי אחר כי הצוות תלוי בך, ואם לפאונדר אין את השאיפה ואת המוטיבציה, אז לעבוד יהיה מאוד מאוד קשה. אז בשלב השני של המחקר אנחנו גם מנסים באמצעות המדיה החברתית לאסוף כמה שיותר מידע על הבעיה. כרגע כל השלבים האלו הם לא דורשים שום הוצאות, כי הכל זה אפשר וניתן לעשות, באמת בכוח שלנו, על מנת סושיאל, כמו פייסבוק, אינסטגרם, לינקדין, טוויטר, קוורה, איפה ששואלים מלא שאלות ויש תשובות, גוגל, יש מלא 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 בלוגים ששם אתה כאילו יכול באמת לעשות מלא מלא מידע, לעשות נגיד איזשהו שאלון ולשאול אנשים איך הם מגיבים, ככה זה באמת עוזר בזמן קצר לאסוף הרבה מידע ולא לשלם עכשיו כסף לאיזשהו, לא יודעת, כאילו משרד חיצוני שמתמחה במחקרים, אחר כך להבין את הפתרון שלכם, איך הוא בדיוק פותר בעיה ומול מי, כן, מי קהל היעד שלכם. אתם צריכים מאוד מאוד מדויק להגדיר בהתחלה את הקהל היעד שלכם. עד כמה שמדויק יהיה טוב יותר. אנחנו הולכים בעצם מקהל היעד שהוא מוגדר בקטן, ואז אנחנו לאט לאט כבר מגדילים אותו ומרחיבים אותו. ולחקור את הקהל היעד הזה, אז נגיד סטארט-אפ שלי מתעסק ב... לא יודעת... אני אקח בטח דוגמה שלי, שסטארט-אפ שלי מתעסק ב-OutStaff, שזה בעצם, כאילו, אנחנו נותנים מתכנתים, שירותי של מתכנתים לחברות חיצוניות בישראל, גם באוקראינה, באירופה, בשוודיה, אז כאילו, הקהל היעד שלנו זה בעצם HR, זה רכזי גיוס, זה Team Lead, CTO, זה אנשים שמקבלי החלטות, כל מה שקשור עכשיו לאנשי תכנות, כן? אז הם כאילו מקבלים את ההחלטה, וזה קהל יד שלנו, אז אנחנו הגדלנו אותם, ועכשיו לינקדין זה בעצם הרשת החברתית הכי מושלמת בשביל נגיד הסטארט-אפ מעולם כזה, כמו שנגיד אצלי, ושם אני יכולה באמת לחקור ולראות ולקרוא מלא בלוגים, וגם לקרוא מה האנשים המקבלי החלטות האלו, שהוא קהל יד מה הם כותבים, איך הם חושבים, ממש כאילו להיכנס לתוך החשיבה שלהם, אחרי זה להבין את הגודל הפוטנציאל של הסטארט-אפ, זה בעצם, אני צריכה להבין עד כמה הוא יכול להצליח, כן? בעצם אחרי הקורונה, אז כל התחום של של התכנות הוא ממש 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 עלה, אני רואה באמת בסטטיסטיקה שהוא עולה כל שנה, כל שנה עולה ברמות, ויש יותר ויותר מתחרים, שמצד אחד זה מקשה עליי, כי יש יותר ויותר מתחרים, וזה גם יכול קצת להוריד את הביטחון, כי זה כזה פתאום, וואי, יש לי סטארט-אפ, אבל הנה מצאתי עוד 30-40 מתחרים שהם בדיוק בתחום שלי, ואז אני באמת צריכה להבין, כאילו, מה בעצם הבידול שלי, כן? מה הבידול שלי, ואיך אני רוצה למצב את הסטארט-אפ שלי מול המתחרים. אבל גם שיש הרבה מתחרים, פתאום מתחרים חדשים, זה גם אומר לנו שהתחום הוא סופר מבוקש, והוא פשוט בסיס של הגדילה. אז זה גם יכול באמת להגיד שיש עוד מספיק מקום כדי אני אוכל להיכנס ולקחת את החלק שלי, כן?
שבאמת יהיה לי מקום עכשיו לגדול את להגדיל את הסטארט-אפ שלי ולהצליח בו, במידה ואני עשיתי תכנות נכון ומשאבים נכונים והמודלים שלי הם באמת מיוחדים ומשהו מבדל אותי. אז זה עוד דבר, ועוד דבר נוסף שקשור לנושא הזה, זה לנסות להבין כמה בערך משאבים נדרש בשביל שנה, שנתיים הראשונים. כלומר, שוב, אם זה עכשיו סטארט-אפ שהוא קשור ליצירת מוצרים פיזיים, אז כמובן אני כן צריכה אולי מישהו משקיע, כי עכשיו לייצר מוצרים פיזיים זה באמת דורש עכשיו מפעל, ובאמת משקיע כדי עכשיו לייצר אותם, או למצוא איזשהו שותף שהוא יכול להיות גם משקיע, ואני כביכול עם הרעיון שלי, וזה אני באמת פחות אכנס, כי זה שוב, זה פחות מה שאני יודעת. אם אנחנו מדברים עכשיו על סטארט-אפ שהוא יותר דיגיטלי, אז אנחנו צריכים כאילו בערך לעשות את איזשהו כזה השוואה, נגיד, כדי עכשיו לייצר MVP, זה minimal product או proof of concept, כן, כדי עכשיו אני באמת אהיה בטוחה שהרעיון שלי הוא עובד, ואני יכולה באמת לרוץ אותו, אז אני צריכה עכשיו להבין, אוקיי, אז בשביל רעיון שלי אני צריכה, דבר ראשון זה אתר, זה בעצם יהיה שלב הראשון, שלב השני זה אחר כך יהיה נגיד פלטפורמה דו-צדדית, שלפתח אותה ייקח, ירד עד חצי שנה, וזה יכול לעלות ככה וככה, אבל מכיוון שכבר אצלי בצוות מצאתי שותפים שהם מתכנתים, אז זהו, אני לא צריכה עכשיו לקחת מתכנתים, כי יש לי כבר מהצוות, יש לי אפילו שני מעצבים, שני מתכנתים, יש לי מישהו שהוא CTO, שהוא 8 שנות ניסיון בתחום הייטק, יש לי עוד מישהו שהוא גם מבין בשיווק, והוא נגיד אנגלית שלו ברמת שפתם, שיכול באמת לתקשר עם אנשים ולכתוב קונטנט, אז אני צריכה להבין בעצם בדיוק מה האנשים שאני צריכה אותם, לחפש אותם במידה, ובאמת אין לי משאבים כרגע לקחת ולשלם משכורות, כן? כי זה באמת יכול להיות המון כסף, כי נגיד לייצר פלטפורמה זה יכול לעלות, לא מעט כסף, שכמובן בהתחלה אין את המשאבים, ולא כל אחד יכול באמת לקחת סיכון, או מיד למצוא משקיע. אז זה מה שצריך באמת ממש בהתחלה, כבר לחשוב בלי צוות או עם צוות, תלוי באמת במצב של כל אחד, לעשות איזשהו כבר תכנון. אליסה, אפשר כן. שאלה? בטח. בשלב הזה של המחקר, שעושים תשאול, ומחפשים את המידע ברשת, כמה קריטי לעשות נטוורקינג ולחפש אנשי מפתח ולא רק לקבל מידע? כמה זה קריטי? זה בדיוק, על זה אני אדבר יותר מאוחר, זה כאילו בדיוק השלב שאני יותר מאוחר, כן, כן. יש לך שקף על זה. בטח, יש לי שקף, כן, כן, אני עוד אדבר על זה, זה כמובן סופר קריטי וסופר חשוב. יש לי גם שאלה, בבקשה. בטח. אה, זה אחמד, רק צטרפתי, אבל עלתה לי פה שאלה. לפעמים לא יהיה יותר שווה, גם מבחינה כספית, וגם מבחינת עלות זמן, לבוא ולהתחיל MVP בסיסי ראשוני, שבו כביכול דרכו אפשר לנתח עוד הרבה דברים שאותם אני צריך כדי לדעת את השוק, את הפלח של השוק, את אנשי היעד, במקום להתחיל לחקור את הדברים האלה תיאורטית, שזה לא תמיד יכול להביא לאינדיקציה נכונה. שאלה מושלמת, באמת, שאלה מושלמת, שאלה מאוד טובה. גם שקף הבא אני בדיוק אספר על MVP ואיך בונים אותו, אבל לפני MVP, כמו שאמרתי, בשלב שרק הרעיון נולד, אתה צריך לקבל לפחות איזושהי מידע. כאילו עכשיו, אתה לא יודעת, אתה פתאום רוצה עכשיו לייצר, לא יודעת, אפילו מה, לא יודעת, שולחנות מיוחדות שאין אותם. אתה צריך קצת לחקור, כאילו, האם בכלל כדאי, אולי כבר יש באמת פתרון לזה, ויש 100 מתחרים בשוק. אתה צריך קצת להבין בתחום שאתה עכשיו נכנס בו. כי אם עכשיו אתה רוצה פתאום סטארט-אפ שקשור למלונאות, כן? לעשות שם משהו שקשור למלונות, לעשות איזושהי מהפכה, משהו מעניין, אבל אתה בכלל לא מבין שום דבר על זה. אז זה נגיד פחות כדאי, כי באמת כדאי לבחור את התחום שאתה מבין בו, כי אחרת יהיה לך מאוד קשה לחקור. אז אם עכשיו התחום שבחרתי ואני כבר
קצת נמצאת בו, לפחות חצי שנה קצת מבינה כבר עניינים, או שאני ממש לומדת מהר ואני מתחילה לקרוא ולראות ולהבין פשוט לאן אני נכנסת, מה אנשים, מי אני בכלל הולכת לדבר, מי אני בכלל הולכת למכור, איך למכור. אני כן שיחה בכל זאת בשלב שהרעיון נולד ובשלב שאני בעצם כבר מנסה לבנות איזשהו צוות שהוא באמת גם מאמין באיזשהו רעיון וביחד לעשות מחקר או אפילו לבד לעשות, כאילו זה כבר לכל אחד מצב משלו, כי לא לכל אחד יש באמת מזל למצוא את האנשים, כמו שנגיד אני מצאתי או אנשים אחרים, זה מאוד מאוד משתנה ממקרה למקרה. ולגבי מחקר עמוק, אז זה כמובן רק אחרי MVP. אנחנו עושים תכנות מאוד קצר, רק לראות באמת מה ומי, מה קורה בכלל בשוק, ואז אנחנו כבר על מנת הנתונים שאנחנו כבר קיבלנו על השוק, אנחנו צריכים גם לדעת איך לבנות MVP, נכון? כי אם אתה לא יודע כלום, אין לך שום ידע, איך אתה תדע עכשיו איך לבנות אותו בצורה נכונה, כדי שהוא אחר כך ייתן לך תובנה. זה בהסתמך ובהנחה שאני יודע מה אני רוצה לעשות, ויש לי חוות דעת מינימלית שיכולה להשלים לי את המינימום של הפרודקט שאני מדבר עליו. ומפה בעצם באה השאלה שלי. לפעמים אני חושב שיותר משתלם כבר. אני מסכימה איתך, אחמד, וזו שאלה באמת נהדרת. אני עכשיו משתתפת באקסלרטור של אוניברסיטת תל אביב, ובדיוק על זה היה הדיבור, שעל הקמפיינים בדיגיטל שאפשר לעשות, שזה עוד לא אפילו MVP, אבל זה כן בדיקה מהירה וקלה, שאתה יכול לעשות A-B testing, כדי באמת לבחון את ההשערה שלך. נכון. אז זה גם לגיטימי. נכון, היום באמת מדברים על מצב של לפעול מהר, להיכשל מהר ולתקן מהר. כן, נכון, בדיוק, על פידבקים, על מנת לקבל פידבקים, כי הפידבקים זה בעצם משהו שהוא מאוד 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 משנה אחר כך את המודלים. אני נגיד כבר בחצי שנה כבר הספקתי לשנות באמת לא מעט דברים, בעצם במודל התחילתי שלי. ואחרי ששיניתי את הקצת מודל, אז בנגיד חודשיים האחרונים הסטארט-אפ פתאום פשוט כאילו התחיל כאילו לעלות. אז זה מאוד חשוב. פשוט כן, התכוונתי שאם האדם עכשיו פחות מבין בעניין, אז הוא כן צריך לעשות מחקר כאילו קצר קטן על תחום, על מהמומי, ואז כבר מיד מיד לבנות את MVP. יש כמה אופציות לבנות את MVP. גם לבנות MVP יכול לדרוש משאבים, תלוי איזה בדיוק MVP אני רוצה לבנות, או שזה איזשהו דף נחיתה, שזה נגיד דורש אולי לבנות באלמנטור או וורדפרס, שזה גם אפשר לעשות עכשיו בעצמנו, לא חייב גם מתכנת עכשיו, כי יש גם כמה בעצם חלופות שנותנות לנו בחינם בעצמנו, לבנות באמת משהו מאוד מאוד מינימלי, או אפילו להשתמש בגוגל פורם, ושם אנחנו יכולים לכתוב כמה שאלות, ככה כדי כבר להתחיל בעצם לקבל את המידע, לקבל את הנתונים על קהל יד שלנו. זה יכול להיות קהל יד אחד, כן, אם זה עכשיו מחירות חד צדיות, ורעיון קשור רק לקהל יד אחד, או שזה יכול להיות דוד צדדי, נגיד, כמו בעצם, כמו נגיד מרקט פלייס, שיש שם שני צדדים, אז זה בעצם שני קהלי יד, שזה כבר יותר מסובך, וזה יותר קשה לקבל את היקף מידע הנדרש. אז לפי נתונים שכבר הספקתם קצת להשיג, אתם כבר חושבים יד על MVP, איך לבנות אותו, אם יש לכם שוב צוות, אז אתם יכולים לבנות דף נחיתה, כמו שאנחנו עשינו, שגם אני בהתחלה לבד עשיתי בגוגל דרייב את השאלון, התחלתי ככה עם השאלון פשוט לשלוח ולשתף בכל מיני קבוצות, וואטסאפ ופייסבוק ולינקדין, ואנשים באמת מילאו את השאלון ובעצם נתנו את המידע, וגם סגרתי כמה עסקאות אפילו עם ה-MVP, שזה שאלון הכי הכי פשוט, בלי אתר בכלום, כאילו באמת עשיתי בעצמי, וזה באמת מאוד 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 היה מעניין לראות את התגובות של האנשים. אחר כך בסוף יהיה דוגמאות את הניסוח של ההודעה, איך אני פניתי לאנשים, כי גם עכשיו לא כל אחד באמת הסכים פתאום עכשיו למלא שאלון, בשביל מה אין לכם אתר, כאילו אתם בכלל לא חברה, זה גם צריך כאילו לדעת למי לפנות, זה בעצם early adaptive, זה ככה נקרא הקהל היד הראשוני שהוא יותר מתעניין במשהו חדש, והוא גם רוצה להיות חלק ממשהו חדש, אז להם כאילו יותר קל בעצם לפנות, ויותר קל לקבל באמת איזשהו פידבק, שהוא יהיה ממש כמו תובנה, איזושהי תובנה.
אז אליסה זה לרוב אינובייטורס, האחוז הקטן הזה שבהתחלה שמונה מכל דבר. כן, בדיוק. כל דבר שתתני להם התלהבו מהם. כן, בדיוק. אוקיי. אינובייטורס, כן, כן. אוקיי, אז שלב כאילו אחרי זה, זה לבחון את הקושי במשאבים בשביל להתחיל את הסטארט-אפ. אז מה אני מתכוונת במשאבים וקושי? אז גם כמו שאמרתי, עכשיו נגיד MVP עשיתי, אוקיי, כבר אספתי מידע. מה בא אחרי זה? כאילו, מה אני עושה עם זה? האם אני ממשיכה עם השאלון הזה, או שאני כבר רוצה לבנות כבר איזשהו דף נחיתה, או אפילו לבנות איזשהו כבר אתר? כבר לעשות כבר איזשהו פיתוח, איזשהו, אני צריכה כבר איזשהו עיצוב, UI, UX, לפי זה אני כבר צריכה באמת כבר קצת להבין את התובנות לפי MVP שכבר בניתי, ואני כבר צריכה להבין בעצם באמת איזה צוות אני צריכה, מה האנשים, האם אני לוקחת, אם יש לי איזשהו, לא יודע, סכום, לקחת שירות חיצוני, או שאם באמת הצלחתי למצוא כמה אנשים, ואנחנו יכולים ביחד למצוא עוד שותף, שהוא נגיד יהיה עכשיו מעצב, ואחד מתכנת, שמתכנת יעשה את האתר, והמעצב נגיד התחיל לעצב אותו, או שאנחנו נבנה, כמו שאמרתי, באלמנטור, או ביקס זה נקרא, שם לא נדרש קוד, אז כאילו, קושי במשאבים גם, אם עכשיו פתאום אתם צריכים כבר עוד עזרה, כי אתם כבר לא מספיקים בעצם לעשות בעצמכם הכל לבד, כי יש לכם גם עבודה משלכם בדרך כלל, גם נגיד לימודים, אז אתם גם כאילו צריכים להבין בעצם, אם עכשיו כבר עבר חודש, חודשיים, אז את מי אתם תצטרכו באמת כדי לעבור הלאה, שלב קדימה, אחרי שכבר יש לי איזושהי תובנה, ואני כבר מבינה איך אני יכולה באמת להגיע לקהל יעד, וכבר עשיתי תרגות נכון וכדומה. אז לפי התוצאות, להבין בדיוק את אלו אנשים אתם חייבים לצוות שלכם, ובמה בדיוק הם יכולים להיות יעילים, כן, אני לא עכשיו גם אקח סתם מישהו, אני אתן לו איזשהו אחוז, ואז הוא לא יתרום בכלל בסטארט-אפ שלי, זה כאילו עניין מאוד מאוד חשוב, זה להבחין נכון את האנשים הנכונים, שבאמת יכולים לתרום ולתת ערך לסטארט-אפ שלי, להיות איתי באותו ראש, אז לבנות את הצוות, להשתדל למצוא את, כאילו, כמו שאתם שותפים על מנת אחוזים, בהתחלה, לפני שיש לכם מכלל הכנסות כבר בהתחלה, אתם צריכים כאילו ממש מדויק בעצם לחלוק ביניכם את האחוזים, מי עכשיו יהיה CEO, מי CTO, מי CEO, מי co-founder, אתם כיזמים, אתם בעצם ה-founder, אז אחוז שלכם אולי קצת יותר גדול, גם צריך לדעת את איך בדיוק לחלק את האחוזים, כי אתם גם לא צריכים לשכוח שאולי אתם אחר כך כן תצטרכו איזשהו משקיע, או אקסלרטור שהם גם לוקחים איזשהו אחוז, אבל גם באמת תורמים עליכם המון, אז מה שהייתי ממליצה זה לעשות איזשהו ריזרב, נגיד 50% הייתי שמה בריזרב, ו50% הייתי בינתיים מחלקת ביניכם, כן? אולי לא ממש בחוזה, כרגע ככה סתם איפשהו בנייר, לכתוב את זה, לעשות הסכם, ואז כבר כן, באמת למצוא עורך דין, במידה ואתם לא חברים, לא מכירים אחד השני, אז כן, כדאי למצוא עורך דין, והכל זה שבאמת יהיה איזשהו הסכם חוזה, שאחר כך באמת לא יהיו בעיות בחוסר המנות. במידה ואתם לא מצאתם נגיד שותפים, אתם מחפשים, אבל אין לכם שותפים, כן? אבל אתם כבר כאילו חייבים להתקדם, וכרגע למצוא משקיע זה גם, זה לא כזה קל, כי משקיע תמיד יבקש הוכחות, כאילו מה בדיוק הרעיון שלכם שווה, כמה כסף כאילו, הוא שווה, וזה לא כזה פשוט גם למצוא את המשקיע, אז יש גם אופציה, כמו שאמרתי, הרבה יזמים פונים לאופשורינג, זה חברות שהן נמצאות בעיקר במזרח אירופה, ששם בעצם מעצבים, מתכנתים, כותבי תוכן, כל אנשים בעצם שיכולים לבנות את השלב הראשון, חלק אלפא, שזה כן הגרסה הראשונית של הרעיון שלכם, של הסטארט-אפ, במאות מאוד זול, פי זול, זול, פי שלוש דול יותר לעומת מה שבארץ או במדינה אחרת, אז זה גם כאופציה, זה לא עכשיו יהיה בזבוז כסף גדול, אבל כן יכול קצת לדרוש ממכם את איזושהי השקעה ראשונית. ועוד זה תכנות אמצעים שלכם, במידה ואתם עושים הכל בעצמכם, במידה אתם מצאתם שותפים, כן, או שכן, זה כבר בעצם סיפרתי, שלב חמש אני כבר סיפרתי, זה כבר תלוי ממש במצב צוות, על מנת אחוזים, או שאתם פונים
חברות חיצוניות ומשלמים כסף, אבל עדיף אז מזרח אירופה, כי שם זה יותר זול. אוקיי, עכשיו שקף הבא. אוקיי, שלב רביעי זה כבר מחקר עומק מתחרים. עכשיו כבר יש לכם MVP, נניח יש לכם כבר איזשהו צוות או אנשים חיצוניים שעושים בשבילכם משהו, אתם צריכים כבר יותר לדייק בדיוק מה אתם רוצים, כן? כאילו ממש ויזואלי, כן? עכשיו נניח זה צריך להיות איזשהו אתר או איזושהי פלטפורמה, אז אתם צריכים כבר ויזואלית להבין מה בעצם אנשים יעשו בפלטפורמה ומה פלטפורמה תוכל לתת. אז בשביל זה אתם צריכים איזשהו רפרנס, כי מאוד מאוד קשה לקחת הכל מראש, אם אתה, בעיקר אם אתה לא הרבה שנים בתחום. אז אנחנו מתחילים לעשות מחקר עומק מתחרים, אנחנו בוחרים לא יודע, 3-4 לפחות מתחרים שלדעתכם הם הכי חזקים בתחום, בתחום שלכם, כן, שמאיפה שבא רעיון, שהם מצליחים, שהם סטארט-אפ או כבר חברה קיימת מעל שנתיים, 3 שנים, והם מאוד מאוד סומכים, ואתם ממש כאילו עוקבים אחריהם, ממש כאילו בהכל, בסושל, באתר, דיגיטל, בכל האפשרויות, בכל האופציות האפשריות, גם נגיד סימילר ואפ, יש אתר כזה ששם אתה מקליט את השם או אתר של המתחרה, ושם אתה רואה באמת הרבה הרבה דברים מעניינים, כמה כניסות וכמה זמן אנשים נמצאים וכדומה, אז ככה אתה יכול באמת לחקור. אתם יכולים גם להתחבר אליהם, כלומר, אתם עכשיו סטארט-אפ בתחילת דרככם, אתם מאוד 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 כאילו חברה קטנה, ואפשר גם למצוא חברות גדולות יותר, ואם המודל שלכם בעצם מאפשר לכם איכשהו להתחבר ולהיות שותפים עסקיים, אז הייתי ממליצה כן לעשות את זה, כי זה נותן לכם מלא מלא ידע וניסיון, וגם אתם בעצם יכולים לדעת טעויות שהם עשו, ואז קל לכם יותר לא לעשות את אותם טעויות. כלומר, אתם כאילו לומדים מטעויות של חברות שכבר ניסו וזה לא הצליח, זה לא יצא, ואז ככה יותר באמת קל יותר מהר גם לעשות את לבנות את הסטארט-אפ, גם פחות באמת בזבוז זמן וכסף. אז זו באמת המלצה שלי מאוד מאוד חמה, ממש להתחבר לכל המקבלי החלטות של אותם מתחרים, לדבר איתם, להיות מאוד חמודים ולנסות קצת לחקור אותם, לא יודעת, לנסות להוציא מידע, אם עכשיו זה נגיד איזושהי, נגיד מוצלי חברת גם האוצטאב שנותנת שירותי מתכנתים, אז אני נגיד אשלח קורות חיים של כאילו חבר שלי שהוא גם מתכנת, כדי אחר כך הם יחזרו, ואני רוצה לראות הכל, הכל, איך הם עושים, למה הם עושים, מה השלבים, כמה שלבי רעיונות הם עושים, מה אחר כך, איך הם כאילו, מה כתוב בחוזה, אני רוצה לדעת הכל, הכל, איך הם עכשיו מתקשרים בתקשורת שיווקית עם הקהל היד שלהם, מי קהל היד שלהם, איך הקהל היד מגיב על הפוסטים שלהם, אני רוצה לחקור הכל, הכל. זה באמת נותן לי כבר את הראייה יותר רחבה ויותר אובייקטיבית, כאילו איך אני יכולה בעצם להכניס את הרעיון שלי, ובאיזה מקום אני יכולה, ומה אני באמת יכולה לשפר, במה אני יכולה להיות יותר טובה, ובעצם, כן, איך אני יכולה בעצם לפחות להתקרב להצלחה שלהם. להתבדל, איך את יכולה להתבדל. בדיוק, כן, תודה, להתבדל, כן, תודה, תגיד נכון. תגידי, מעניין אותי לדעת כמה כדאי לשתף על הרעיון עצמו שלך. עם המתחרים? יש, בכלל, כולל המתחרים. אבל באמת יש את הפחד הזה של היזמים שמישהו יגנוב את הרעיון. אני גם חשבתי, האמת שבהתחלה אני גם חשבתי ופחדתי לא לספר לאף אחד, וזה כאילו ממש ממש סוד והכל, אבל אז אני הבנתי שבעצם, כאילו אין משהו עד כדי כך מיוחד ברעיון שלי שמישהו יכול לגנוב, כי אני כבר מצאתי מתחרים שהם דומים, שיש להם רעיונות מאוד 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 דומות, וגם ככה אני בעצם בסושל, אני כבר עושה את, אני כבר בעצם קצת מגלה את הרעיון שלי, אולי לא את כל הרעיון, אם הוא עכשיו מחולק מכמה שלבים, אבל אני בכל זאת כאילו מגלה גם ככה, כי אני צריכה כבר לכתוב פוסטים, אני צריכה כבר לעשות שאלון וכבר לאסוף מידע, אז גם כאילו מתחרים שלי שכבר נגיד מוצאים אותי, נגיד בלינקדין, הם כבר רואים בעצם, כן, תכלס מה אני עושה אחרת, אחרת אין כאילו טעם לעשות כלום, אני
אחרי MVP אני תכלס כבר עשיתי השקה. אחרי MVP אני כבר עשיתי השקה על מנת לראות את התגובות האנשים, אז אני כבר גיליתי את הרעיון שלי. אני עכשיו לא הולך ואני לא אספר עכשיו ממש לכל מתחרה בדיוק איך אני עושה ומה אני עושה ומה אני עושה, כי אם מתחרה גדול, אז יש לו כבר את בדרך כלל מודל משלו, אז יש כאילו סיכון מאוד קטן, כן, סיכון מאוד קטן, סיכוי מאוד קטן שהוא עכשיו ירצה משהו לגנוב, כי יש לו כבר את הדרך משלו. ההפך, אני יכולה משהו לקחת ממנו, כן, כדי לשפר עוד יותר את הרעיון שלי. נגיד, רעיון שלי הוא ככה מיוחד ומבודל, ואז אני עוד מצאתי משהו כזה קטן שיכול פשוט להוסיף ערך נוסף, כן, ולקחת את זה נגיד ממתחרה שלי, שזה לגיטימי לגמרי, זה אפילו נקרא benchmarking, מרקינג, כן, זה ככה נקרא, שבעצם אנחנו כאילו מגלים דברים חדשים, features או כאילו תוספים בעברית, שאנחנו יכולים לקחת ממתחרה או כרפרנס ולהוסיף בעצם על האתר שלנו, פלטפורמה או רעיון עצמו, וזה בסדר, כאילו כולם כך, עושים ככה. אי אפשר פשוט להיות סגורים, כי אחרת אין שום טעם בכלל לפתוח את, כאילו, את עצמנו לעולם. אז מקווה שעניתי לשאלה שלה. כן, כן, בטח. אוקיי, יופי. וגם לימדו אותנו בשיחה, לא משנה אם עושים מחקר לקוחות, אם זה שיחה עם הלקוח, או אם לא משנה עם מי, לדבר פחות, להקשיב יותר. 20% לדבר, 80% להקשיב, ולא הפוך. הייתה לנו יזמת שסיפרה כמה היא הייתה מתלהבת, וכולם היו מתלהבים ממנה, והיא הייתה מספרת ומספרת ומספרת, ובסוף היו אומרים תודה, היה מאוד נחמד, מעניין, ולא היו חוזרים אליה, והיא לא הצליחה להבין למה, עד שהיא הבינה שבעצם היא צריכה יותר להקשיב. נכון, זה באמת רעה מאוד מאוד טובה, זה להקשיב, כי אם עכשיו יש לי רעיון שאני חושבת, כן, כי זה מאוד מאוד סובייקטיב, אני חושבת שיש לי פתרון נהדר שהוא יעזור לכל העולם, ואני כזאת מושלמת, מצאתי, וואו, פתרון. ואז אני באה ואני מתחילה רק לספר כאילו על פתרון. כאילו, אנשים, תקשיב, יש לי פתרון, אבל כאילו, אבל אנשים תכלס לא צריכים את הפתרון, כי הבעיה בכלל לא כאילו את, לא את הבעיה שאני חשבתי, הבעיה בכלל במשהו אחר, שאני לא חשבתי בהתחלה, כי הייתי מאוד מאוד סובייקטיבית, ואז, נכון, אחרי שאנחנו מקשיבים לאנשים, יותר ויותר מקשיבים, ומנסים להיכנס לתוך הראשם, אז זה נותן לנו הרבה תובנות, באמת, איך אפשר כאילו לשפר, ואיך אפשר כאילו להתאים את הפתרון דווקא לבעיה שלהם, של רוב הקהליה שלנו. אז נכון, זה באמת רע מאוד מאוד טובה. שנייה. וואו, נשאר לי מעט זמן, אז אנחנו נעבור על שקף הבא, כדי שאני אספיק. אוקיי, שלב חמישי זה השקה של המוצר הראשוני לשוק. זהו, זה גם קצת סיפרתי, זה בהתחלה אנחנו גם לא צריכים עכשיו לבזבז כסף על קמפיינים ופרסומות, כי זה לא מעט כסף, ולא הייתי ממליצה ממש בהתחלה לעשות את זה, בהתחלה. לעשות קידום אורגני, מה אני מתכוונת בקידום אורגני, זה לא SEO, זה כאילו לעשות פשוט פוסטים, לכתוב, לשתף בקבוצות, יש נגיד בפייסבוק פשוט מיליון קבוצות, טלגרם, וואטסאפ, לינקדין, טוויטר, לשתף, לעשות פוסט כזה וכזה, לראות פידבקים, לעשות שאלונים, לראות באמת איך אנשים מגיבים, וכבר להתחיל כאילו לנסות לדבר איתם, לספר קצת על המוצר, לשמוע מה הם אומרים, מה התגובות, ואז כאילו על מנת זה, ככה אחר כך יהיה לי יותר קל כבר לקבל פידבקים ולשפר את המוצר שלי. אז כן, גם כמו שכתבתי, לעשות שאלונים בסושל זה אחד הדברים המטורפים. אנשים מאוד מאוד אוהבים לענות על שאלונים, באמת, רק לשתף בכמה קבוצות, ואנשים תמיד, כמעט תמיד מגיבים כאילו, כן, לא, איזשהו שאלון קצר, קטן, כי אנשים, רובנו אנחנו עצלנים, כדי לקרוא הרבה טקסט, אז צריך לעשות הכל כמה שיותר קצר ולעניין, ואז על מנת שני אנחנו מיד רואים בעצם את התגובות, כמה נגד, כמה בעד, וזה מאוד מאוד עוזר. אחר כך אני גם אראה לכם את הדוגמאות שאני עשיתי. ואז להתחיל חיפוש אקטיבי של קהליית הראשוני, גם כמו שאמרתי, למצוא את האנשים שבאמת יכולים כבר לקחת את השירותים שלנו, לקבל פידבק,
ליצור קשר עם החברות קטנות שעושות דברים דומים ולהתחבר איתם, להיות חברים, כי אם אתה עכשיו לבד, זה גם מאוד מאוד קשה להתחיל כאילו מאפס לבד, כדאי למצוא איזשהו שותף עסקי שהוא עושה משהו דומה, ואולי הוא קצת יותר גדול ממכם, ולהתחבר. בהתחלה זה שוב, זה ממש תלוי ברעיון, אבל אם כאילו רעיון מאפשר לכם להתחבר עם מישהו ולעשות כאילו איזשהו כזה שיתוף עסקי ביחד, אז זה מאוד מאוד כדאי, כי אתם ככה מקדמים כאילו בינתיים אחד השני ועוזרים אחד השני, ואז כאילו אחרי זה כבר מי שיותר מצליח, מצליח, אבל זה באמת נותן בהתחלה מאוד מאוד הרבה דברים חשובים. גם כבר בשלב הזה, אחרי שכבר עשיתם השקה, כבר להתחיל לבנות בסושיאל את המיתוג של עצמכם, אם אתם גם רוצים לבנות מיתוג של עצמכם, אם יש לכם סיפור מעניין ואתם רוצים לשתף שאתם הגעתם לתחום הזה ככה וככה, ואתם נגיד כבר 8 או 5 שנים בתחום הזה ואתם באמת מקצוענים, אז זה נותן כאילו ביטחון לאנשים אחר כך לקלט באמת לפנות כאילו לכם, לא עכשיו רק את החברה ולא לא מכירים מי הפאונדר, מי קו-פאונדר, אלה באמת, אם יש לכם בצוות אנשים שיש להם באמת משהו מרשים, אז לעשות כאילו יחסי ציבור, לעשות איזשהו מיתוג, קודם כל כאילו עליהם, ואז כביכול גם זה בא ביחד עם החברה, כלומר זה כזה שיתוף, כאילו זה משותף גם וגם, אז זה גם מאוד חשוב. כי המיתוג הוא נמנע לא מעט זמן, בעיקר שאין לכם עדיין תקציב, אין הרבה כסף, אז פשוט עושים פוסטים, וככה עוקבים וכדומה, וזה עוזר להגדיל את העוקבים שלכם. לעבוד... יש לי שאלה, האם מישהו מסוים אחד בתוך המיזם צריך לעשות את כל העבודה, או שאת ממליצה שכל הצוות עם רשת הקשרים שלו יעשה את המיתוג ואת השיווק? ברור. ברור, זה כל הצוות, כל הצוות, הוא חייב להיות חלק של המיתוג. אם נגיד עכשיו יש למישהו עבודה משלו, והמנהל שלו נגיד נגד שהוא יעשה עוד משהו כן, חיצוני, אז כמובן אני לא עכשיו אכריח אותו לשתף ונגיד לכתוב שהוא עובד בחברה שלי, כן, בסטארט-אפ שלי, אבל כן, אם יש לו עכשיו קשרים ואנשים שיכולים גם לתרום ולהיות חלק או איזשהו לקוח ראשוני, אז כמובן, כמובן הם, כאילו, הם עושים את זה, הם עוזרים, גם נגיד CTO שלי, יש לו 8 שנות ניסיון, והוא מאוד מאוד מבין ב-NFT ובבלוקצ'יין, אז הוא כתב כתבה במדיום, זה כזה בלוק מאוד מאוד נפוץ ומאוד מפורסם, נראה לי לעשות הברית, כאילו בכל העולם כמעט, והוא קיבל 100,000 צפיות, אוקיי? זה המון. אז כאילו, באמצעות זה שהוא באמת מקצוען, בתחום האייטק, בתחום הפיתוח, שזה בדיוק הסטארט-אפ כביכולות שלנו, אז הוא פשוט הפנים של המקצועיות וכאילו ביטחון, שאם עכשיו אנשים באים, הם יודעים שבן אדם כזה, עם ניסיון כזה, עומד מאחורי זה, אז זה מיתוג. או שאני נגיד כתבתי כתבה, נגיד על עצמי, איך הגעתי לזה, אז זה גם יכול להיות מאוד מאוד מרתק, וזה גם יכול לעזור בעצם קצת למתק את עצמי, וגם למתק את החברה שלי. אז זה כמובן מאוד חשוב שכולם צריכים להיות חלק מזה. גם המלצה זה אחרי בעצם שכבר נגיד עשיתי איזשהו אתר או דף נחיתה, אז לחבר אותו כמובן לגוגל אנליטיקס או לחוג'אר. חוג'אר זה, יש גם תוכנה שבעצם היא ממש עושה סרטון של המסע הלקוח. נגיד לקוח נכנס לתוך האתר שלי או לתוך הדף נחיתה ואני רואה את כל מה שהוא עושה, את כל הפעילויות שלו, למה הוא לוחץ, כמה זמן הוא שם, כמה זמן הוא עושה קליק והכל, אז זה כאילו התוכנה מאוד מאוד טובה, היא דרך אגב חינמית, עד 100 סרטונים, וגם גוגל אנליטיק גם מראה לי באמת לא מעט תובנות, נגיד אני רואה שאם יש לי עכשיו 3 נגיד דפים בדף נחיתה, ואני רואה שבן אדם רק עובר, לא עובר יותר מדף הראשון, יש בעיה בדף הראשון, למה הוא לא עובר? נגיד, כשאני גיליתי את זה, עשיתי כמה שינויים, ואז הקונברסיה, בעצם, כאילו, אחוז האנשים שהיו, כאילו, מסיימים את 3 דפים של דף נחיתה, עלה נראה לי פי 70%. ב-70% עלה, מעלה, אחרי שראיתי את זה ושיניתי כמה דברים. אז זה מאוד מאוד חשוב, באמת, לעקוב בגוגל אנליטיק, ולראות את כל הנתונים, ובאמת לחקור אותם.
תוך כדי. כן, בכלל חשוב אחרי איזושהי עשייה, לראות שיש כלי שיכול למדוד את זה. לראות באוויר זה לא עוזר. צריך לראות איך מודדים את כל פעולה, ולראות אם זה משפר או לא משפר, גם ב-A-B טסטינג וגם בכלל. יש מלא תוכנות. יש מלא תוכנות, גם באמת חינמיות, גם שלא דורשות כסף. אז השלב השישי זה בעצם רטרוספקטיב, זה אומר בעצם עבודה על איזשהו טעויות, וככה לראות מה היה עד עכשיו, מה הפידבקים, מה אפשר לשפר. אחרי גוגל אנליטיק שכבר ראיתי מה קורה, למה זה לא עובד, אז אני משפרת את זה, אני באמת חוזרת על כל המסלול, ואני רואה באמת מה אפשר לשפר, איזה תוספות אני יכולה להוסיף, נגיד לדף נחיתה או לתקשורת שיווקית, כן, אם אני רואה שנגיד איזשהו פוסט, הוא קיבל הרבה צפיות והרבה לייקים, בפוסט אחר לא קיבל, אז אני מנסה כאילו לגלות למה, מה היה בדיוק מיוחד בזה, מה היה פחות מיוחד, אז אני מנסה כבר למקד את הסטארט-אפ שלי למשהו יותר ספציפי, כן, לאיזושהי תקשורת שיווקית ספציפית יותר, לאיזשהו מיתוג ספציפי. אז זה מה שאנחנו ביחד עם הצוות, חייבים לפחות פעם בשבוע או פעם בשבועיים לפחות להיפגש כולם ביחד, ובאמת לעשות את השינויים האלו. עשינו באמת לא מעט שינויים באתר, שעדיין בפיתוח, מלא שינויים, גם קצת שינוי במודל שלנו, אחרי שראינו באמת שבעיה בסוף היא בקצת שונה ממה שאנחנו חשבנו בהתחלה, אז אנחנו מיד התחלנו את השינויים, זה טוב, כי טוב שלא בזבזנו מלא משאבים בהתחלה, ואז לא, בעצם היה הרבה שינויים, כי זה עדיין היה בשלב של הפיתוח, ואז באמת עשינו מלא שינויים, וזה ממש התחיל כאילו לעלות, תוך חודשיים כאילו זה יחסית עלה. אז זה מאוד מאוד חשוב לפידבקים ושיחות לדבר על זה. וגם חשוב מאוד ליצור יעדים לכל אחד בצוות, גם לעצמכם. אתם חייבים ליצור יעדים לכל חודש או לכל שלושה חודשים, איך שאתם תחליטו, שאני נגיד חייב לסגור עד סוף חודש חמישה עסקאות, כן, עם הלקוחות, או אני חייב להגיע שהרבניו שלי, כאילו ההכנסה שלי, נגיד תהיה עד $5,000, סתם, זה בעצם יעדים שבאמת אפשר לספור אותם, או אני צריך להעלות את המיתוג שלי ב-10%, שנגיד יהיו לי עוד 100 עוקבים, אז כל אחד חייב בעצם לחלק את היעדים לכל צוות. אם עכשיו יש לי מישהו שהוא איש מרקטינג, אז אני נותנת לו מטלה, כאילו את היעד שהוא צריך להגדיל את המיתוג ולהעלות עוקבים את הדתה, ולעצמי כאיש מכירות, כי מישהו שמתקשרת עם הלקוחות ומגייסת מתכנתים, אני חייבת נגיד לגייס 50 מתכנתים ולסגור 10 עסקאות, סתם דוגמה, כאילו זה מאוד חשוב כדי יהיה איזשהו, כדי שיהיה על מה כאילו לעקוב, זה מאוד מאוד חשוב. כן, שיהיה מדויק מספרית, לא בואו נגיד כמות הלקוחות, אלא בואו נגיע למספר מסוים ולראות... בדיוק, מספר מסוים. נכון, וגם לעקוף על זה. אוקיי, אני רק אבדוק, אוקיי, זהו יופי, זה שקף האחרון. שלב שביעי זה בעצם הלחץ מתחיל, הכנסות הראשונות. אתם כבר בעצם עשיתם את העבודה על טעויות, וכבר יש לכם עודף נחיתה או אתר או לא משנה, כבר התחלתם זה, התחלתם כבר לפעול, יש לכם כבר לקוחות, אפילו כבר גייסתם מישהו שהוא חיצוני, ואפילו אתם יכולים לשלם לו כסף, כי יש לכם כבר הכנסה, נגיד, לא יודעת, הכנסה בחודש $3,000. אז עכשיו השלב מאוד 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 חשוב, זה להבין, זה לאן אנחנו כאילו הולכים, או שאנחנו מחפשים כבר משקיע ויש לנו כבר מה להראות, או אנחנו בינתיים באמת מסתדרים טוב מאוד בעצמנו כצוות, ואנחנו לא צריכים כרגע משקיע, כי משקיע בטח ידרוש עוד אחוזים, ואנחנו לא רוצים לתת אחוזים, כי אנחנו באמת יכולים ומסוגלים להגיע להכנסה יחסית גבוהה, ולהשות לעצמנו לגדול, אולי קצת יותר לאט, אבל כן לגדול. אז זה מה שצריך בשלב הזה להבין. וגם, אם אפילו עכשיו יש לי אפשרות, אני נגיד איש מכירות מושלמת, סתם דוגמה, ואני יכולה עכשיו לסגור 100 עסקאות, אוקיי? התוכנית שלי כבר באמת עובדת מושלם, ויש לי כבר את האופציה, יש לי כבר אתר, ואני יכולה עכשיו, לא יודעת ככה, לעשות קמפיין, כי יש לי כבר קצת תקציב מההכנסות, ואני יכולה לעשות קמפיינים ופה ושם, אז חשוב בחודש החודשיים הראשונות לא לסגור יותר מדי עסקאות, לא לקחת יותר מדי לקוחות, כי אתם עדיין רק התחלתם, ואתם עדיין רק בעצם
מסתכלים כאילו איך זה עובד, אתם חייבים לעשות אופטימיזציה פנימית, אוקיי, שהיא תהיה שלמה, ועד כמה שיותר מושלמת, וזה לוקח יותר זמן מחודש, חודשיים, שלושה חודשים, כי זה רק לפי הניסיון, אתם פשוט לא יכולים מראש לדעת את כל המקרים שיכולים לקרות. הלקוח יגיד ככה וככה, ומה אני אעשה? הלקוח עכשיו יעשה זה וזה, ומה אני אעשה? מה אני אגיד? מה בעצם, כאילו מה אנחנו כצוות נוכל לעשות? אז חשוב לקחת לא יותר מדי לקוחות, נגיד חמישה או עשרה לקוחות, ולאט לאט לראות איך אתם מסתדרים, מה יכול לקרות, מה הבעיות, איך אתם פותרים את הבעיות, מה הפידבקים. כי זה כבר מיתוק של בעצם של הסטארט-אפ שלכם כחברה, זה כבר מיתוק שלכם. אז באמת חשוב מאוד לא לעשות פדיחות ולא למהר. אני נגיד בן אדם חסרת ניסיון, סליחה, לא חסרת ניסיון, זה גם חסרת סבלנות, חסרת סבלנות. אני רוצה הכל מהר ומיד. אז קופאונטר שלי אמר, חכי, לא, אל תמהרי, חכי, בוא נסיים עם העשרה לקוחות האלו, נראה איך זה הולך, ואז תסגרי עוד 20 או 30, אחרי שאנחנו נבין את כל הדברים הבאים שיכולים, עלולים לקרות. ואז אמרתי, אוקיי, וטוב שהקשבתי, כי אז ראיתי שאוקיי, וואי, שם יש בעיה קטנה, שם פה שם, ושם אנחנו עדיין מחכים להכנסה שהוא ישלם, ושם הוא לא משלם, נגיד, לוקח לו יותר מדי זמן, מה להגיד, מה לעשות, הוא לא מבסוט, קיצור, היה קצת בלגן, אז אמרתי, אוקיי, באמת טוב שהקשבתי לקו-פאונדר שלי, שהוא יותר עם ניסיון, אז זה גם מה שבאמת הייתי ממליצה. זה באמת נקודה חשובה. כן, בבקשה, מיכל. את עושה לנו מסע דרך הזיכרון. מה שאת מתארת זה כל כך מדויק, אלוהים אדירים. כן. רואים שהיא חיה ונושמת את הדבר הזה. כל כך מדויק. לרבות מיכל, מיכל, תני לה פטור כבר מהתואר, תשחררי. לא, להפך. בגלל שזה כל כך מדויק, מיכל תעודד אותה להמשיך לתואר השני. להפך, מכיוון שהרגליים שלה כל כך על הקרקע. היא עושה מה שאנחנו קוראים באנגלית, she's nailing it. בגלל זה צריך להמשיך לעודד אותה ל-lifelong learning. להפך, להמשיך. הרגליים שלה מאוד חזקות על אדמה, אבל הראש בעננים. השם משפחה שלה ממש מאפיין אותה, היא מאוד גבוהה. קצת קצה. אני מרזיק חזק לא לעבור לשלב הקומפלימנטים, כי היא לא סיימה. תודה, תודה. מאוד מאוד כיף לי לשמוע, באמת. אני מאוד שמחה לשמוע. זה באמת משהו שאני עברתי פשוט בדמעות, זה כאילו היה חצי שנה, היה הכי מטורף שהיה לי אי פעם בחיים, ולמדתי המון, לא למדתי ב-24 וכעת שנים שאני חייתי, כמו שלמדתי בחצי שנה האחרונים, פשוט למדתי המון המון המון, באמת, זה כאילו פשוט ניסיון מטורף. עוד הערה אחת, לפני כמה חודשים היה לנו פה אורח מרצה, שדיבר על הדור שאת חלק ממנו, אני לא זוכר את השם, טניה תזכיר לנו, פז, שניתח את דור הזה, וכל פעם שמגיע נציג של הדור שאת חלק ממנו, הוא דיבר על כמה הדור שלך מוכשר באופן מונומנטלי, וכשבא עוד נציג מהדור הזה, ומוכיח את מה שהוא דיבר עליו, אני מעכל את זה, ואני זורח מאושר, כי לא כי את מוכיחה את מה שהוא הסביר לנו, אבל זה כי עושה אותנו כל כך אופטימיים, זה מאפשר לנו להתקדם קדימה, לעתיד, ולהבין שאנחנו מעבירים את השרביט, אני לא יודע איזה ביטוי לתת, לאנשים שהם מוכשרים כל כך הרבה יותר מאיתנו, שהעתיד בידיים של מנהיגים מדהימים כמוך, הדבר השלישי שאני מוכרח להגיד, את מדברת בשלוש שפות, את באה ממדינה אחת, את שומעת בעברית בצורה מדהימה, ואת מדברת בשפה השלישית, שפה מקצועית, גם היא בצורה מדהימה, מגיע לך על זה, לך ולהורים, קומפלימנטים שאני לא יודע איך לשים אותם במשפט, אי אפשר, אי אפשר לעבור על זה בשקט, זה מעביר אצלי צמרמורת על האור, מיכל שמכירה אותי, וטניה שמכירות אותי, מבינות מאיפה זה מגיע, אי אפשר סתם לתת לך קומפלימנטים, את מדהימה. תודה, אימא. מגיע להורים, מחמאות.
על המקצועיות שלך, על המקצועיות שלך. תודה, וואו, איזה קומפלימנטים, אני פשוט גם כולי סמורת, תודה. האמת שאני גם קצת שכחתי עברית. לא הייתה שם איך אני דיברתי לפני שהגעתי לאוקראינה, ממש היה לי עברית שוטפת, ממש. עכשיו קצת ירדתי בזה. עכשיו יותר אנגלית. המקצוע מחייב אותי לדבר אנגלית. אז טוב, אז עכשיו שקף האחרון, בעצם זה קצת דוגמאות, בעצם איך אני התחלתי את כל המסלול הזה המטורף. אז נגיד שאלונים, עשינו לינקדין, יש לנו כבר כמעט 300 תוקפים בשלושה חודשים האחרונים שאני הקמתי את הדף בלינקדין. אני חושבת שזה כבר די לא מעט תוקפים. אז אני נגיד, אחד המודלים שלי, זה קובורקינג, כן? זה כאילו לחבר עוד סטאף עם קובורקינג, אז נגיד כתבתי איזה בעצם מקום אתם מעדיפים לעובדים שלכם, או שרמוט, או קובורקינג ספייס, או היבריד רמוט, כן? בגלל קורונה עכשיו זה הכל כזה מאוד מאוד דינמי ומסובך, ולפעמים אנשים רוצים שהמתכנתים או מעצבים או אנשי כאילו שעובדים מרחוק יעבדו באיזשהו משרד שנקרא כן קובורקינג, אז זה משהו אני כן מנסה עדיין לגלות, וזה אחד המודלים שאני עדיין בודקת אותה. עוד נגיד מודל שאני ניסיתי להבין בעצם מה, כי מתכנתים יש כל מיני רמות, יש ג'וניור, מידל, סניור, אז זה גם משהו שאני רציתי לחשוב על ג'וניור ביחד עם מנטור, אוקיי, במחיר נגיד כזה זול. האם אנשים ילכו על זה? האם זה משהו שמפתה אותם, או שהם עדיין מעדיפים מידל או סניור? מה שגיליתי אאוטסטאב, זה הנה, אתם רואים כאילו זה יותר אחוז שמעדיפים רק את המידל או סניור, שזה מעל 4-5 ניסיון, אז קיבלתי באמת תובנות מטורפות, שאחרי זה שיניתי כאילו יחסית לא מעט את המודל הכללית של הסטארט-אפ שלי. ואז גם ממש בהתחלה בעצמי עדיין, לפני שעשינו את הדף נחיתה והאתר והכל, אז הנה מה שעשינו זה, אני עשיתי גוגל פורם, איפה שכתבתי נגיד איזה מתכנת אתם רוצים, ווב, מובייל, איזה טכנולוגיה, מה הרייט שעתי, כאילו מה בעצם, מה הסכום השעתי שאתם מוכנים לשלם וכדומה. גם כאן, הנה, כתבתי נגיד תודה כזו שהיא, אנחנו סטארט-אפ בהתחלה, זה ממש לפני 4-5 חודשים, ממש בהתחלה, שאנחנו נשמח לקבל את החוות דעת שלכם ואת הפידבק, נשמח באמת להבין מה הבעיות שלכם, מה הכאב שלכם כדי לדעת, לתת פתרון המושלם ביותר עבורכם. גם נגיד כתבו על הכתבה בדואו שזה כזה בלוק מאוד מאוד מפורסם באוקראינה, ששם זה בלוק מאוד טכנולוגי, אז כתבו נגיד כתבה עליי, שזה גם קצת נתן לי מיתוק, גם ל-CTO שהוא גם כתב כתבה נתן מיתוק, אז כך אנחנו לאט לאט מקדמים עכשיו את הסטארט-אפ שלי, וכאילו כיום יש לנו כבר הכנסות, ואנחנו לא בזבזנו אפילו שקל לא בזבזנו, אף אחד מאיתנו, אמנם שלכל אחד יש עוד עבודה משלו, ואנחנו עובדים רק חודשיים וחצי, שלושה חודשים שהוא אקטיבי, כבר סגרנו כמעט 10 עסקאות, ובאמת יש לנו כבר הכנסות, וכל חודש זה גודל פי 2.5, אז אני באמת נתתי יד מאוד גדול, לחצי שנה עשיתי תוכנית עסקית לחצי שנה קדימה, ככה שיהיה לי באמת את השאיפה לאן לגדול. גם חברות מאוד גדולות כותבות לי, נגיד חברה אחת גדולה, עם הכנסה 6 ביליון דולר, עם 50 סניפים בכל העולם, פנתה עליי שהיא חושבת אולי לעשות ביחד איזשהו שיתוף, והם צריכים הרבה משאבים, אז אנחנו אולי באמת נהיה שותפים, אני מאוד מקווה, גם לכמה חברות שאני עכשיו יצרתי עוד מודל נוספת של גיוס מתכנתים, אני כאילו מסעתי איזושהי דרך לקצר את התהליך של הרעיונות, כי זה מאוד מעייף, ולכל מי שאני מספרת פשוט מתלהבים, כאילו אני תמיד, אם אני עושה משהו, אני תמיד שואלת דווקא את המתחרים, זה מצחיק, אני שואלת גם את כאילו מתחרים, אני רואה את התגובה שלהם, אני רואה את התגובה של המתכנתים, אני רואה את התגובה של השותפים העסקיים שלנו פוטנציאליים, וזה נותן לי כאילו המון המון הבנה, האם בעצם הדרך שאני עכשיו בחרתי הוא דרך כאילו טוב. ועכשיו יש לנו כבר שני עובדים שאנחנו משלמים להם משכורת והם עובדים, אנחנו באמת כבר לאט לאט מנסים ככה לגדול והכל, אז ככה זה בקצרה.
זהו, נראה לי. מדהים, אליסה. את רוצה לעצור את השיתוף? כן, אני אעשה, כן. מדהים, כל הכבוד. תודה. מיכל, מה את אומרת? כל הכבוד, אליסה. כל הכבוד, באמת כל הכבוד. באמת, ואת עולה עכשיו לשנה ג', נכון? כן, אני... כן, אני אמורה לעלות, אני לא הספקתי לשלם, יש לי בעלי שיחות. כן, אם תצליחי בסופו של דבר כן להמשיך, אז תהיה לך סדנת פיתוח סטארט-אפ שאנחנו, או עם ירון אחר, או עם רון לוינסון, שהם באמת באמת מדהימים, ושם תוכלי לקבל כלים שישדרגו לך עוד יותר את הדברים שברמה האינטואיטיבית את עושה בצורה מאוד טובה, וגם בתוך הקורסים שכבר את באמת למדת, אבל באמת המרצים האלה, גם פה וגם עוד קורסים אופר עובד של מדיניות מוצרים דיגיטליים בשנה ג' אני מכירה, הוא היה לקוח הראשון שלנו דרך אגב, אופר. אופר, אבל הקורס שלו של מדיניות פיקוח מוצרים חדשים... יש כבר, כבר נגמר, בדיוק עכשיו, אני עושה מטלה עכשיו בשביל אופר. את עושה את הקורס הזה של מדיניות מוצרים חדשים. בטח, גם עם רון אני מכירה, אני גם התייעצתי עם רון. רון מרצה מושלם, באמת, אני הייתי בכמה שורים שלו. מיכל, מיכל, היא צריכה כבר ללמד, אז היא כבר ברמה שהיא יכולה ללמד. באמת, כל הכבוד. זה הממסד הזה, כי יהיה אקדמיה טונה, זה משהו מדהים. באמת, הסטודנטים שם לומדים ועושים תוך כדי, אין. גם הקהילה הזאת נוצרה תוך כדי לימודים. אבל עדיין, את יודעת, עדיין, טניה, עם כל מה שאת אומרת וכל מה שזה, עדיין לכולנו, אם לי הייתה הזדמנות, היה לי את הזמן, ללמוד מכל אחד מהמרצים שמלמדים אותנו, אז הייתי מאוד שמחה על כך, אז אני בטוחה שאליסיה תוכל גם, ובוודאי יש לה עוד לאן להתפתח, ואני מקווה שתצליח. ברור, אנחנו לומדים כל הזמן. כל הזמן, רק ללמוד, נכון. בטח, אני בטוחה שאני עוד לא יודעת כלום. את יודעת עוד. אז אני חושבת שאני לא יודעת כלום, כי יש לי... המרווחים הגדולים ביותר מהקורסים הפרקטיים, זה באמת אלה שעושים באמת את ה... שבאמת לוקחים את כל ההזדמנות מהמרצים המדהימים שאנחנו באמת מביאים לכם. לא, מרצים באמת מדהימים, כי השנה הראשונה... וגם אפשר לפנות אליהם אחר כך, אחרי שמסיים... נכון, אני גם אני פונה, אני פונה, אני פונה. יש לי שאלה, אליסה, לגבי ההייטק. ואחמד, אתה עובד בהייטק, נכון עכשיו? ואתה מהנדס תוכנה. נכון? אז תגידי, אליסה, עכשיו שאת ככה יודעת מה מחפשים בשוק ההייטק, מה מחפשים? איזה מקצועות, איזה תחומים, לאן כדאי ללכת? AI, BI? אוקיי, אז... התחום שלי ספציפיים כרגע זה outstaff, זה בעצם אנחנו רק, כמו שאומרים, כמו מתווכים. אנחנו מגייסים את הטכנאים, בודקים אותם, אנחנו בודקים את רמת הידע שלהם בשפות שהם ווב, כמו, כאילו שפות שהם ווב, עכשיו אני פשוט אגיד, אני אגיד, לא נראה לי שתבינו React, Node, לא משנה, קיצור שפות ווב, וגם שפות לפיתוח מובייל, אנחנו בודקים אותם, גם את soft skills, בודקים את רמת האנגלית שלהם, בעיקר עם הטכנאים אצלנו זה מזרח אירופה, אוקראינה, רוסיה, בלרוס, גרוזיה, אוזבקיסטן, וכי כמובן כי המחירים יותר זולים, אז עכשיו נגיד מערב אירופה וארצות הברית, פשוט כולם באים לפה ולוקחים מתכנתים כי זה יותר משתלם, וכמובן כל חברה רוצה לחסוך כסף, והיא רוצה לקחת מתכנת שהוא בעצם כבר נבדק, כן? שהוא לפחות מעל שנתיים, שלוש שנות ניסיון, בטכנולוגיה ספציפית. אני לא יכולה לקחת עכשיו את כל הטכנולוגיות כי יש אותם המון, אנחנו כרגע מתמחים נגיד בשמונה שפות, אוקיי? שמונה שפות שאנחנו יכולים להשות לעצמנו לעשות עבודה, לבדוק והכל, ואז להבטיח ללקוח שהמתכנת הזה נבדק. בכל זאת גם הלקוח מסת שלו בודק אותו גם, כי יש לו פרויקט משלו והכל, אבל התהליך של הגיוס הוא מאוד מורכב, כי יש מלא תחרות, גם למתכנתים יש מלא הצעות, וזה מאוד מאוד הכל דינמי. עכשיו נגיד אני רוצה איזשהו מתכנת, ואני רוצה למכור אותו לאיזושהי חברה, או איזשהו לקוח, ואז אחרי שבוע הוא כבר קיבל אופר אחר, הצעה אחרת, הוא כבר הלך, זהו. אז כאילו, אנחנו כרגע מנסים להגדיר את הדאטה בייס של הלקוחות, וגם של המתכנים, כדי אחר כך
יהיה לנו את מי להכניס לפלטפורמה דו צדדית, שזה יהיה כמו מרקט פלייס, אבל זה לא מרקט פלייס, זה יהיה ספייס, כי מרקט פלייס זה יותר כזה שוק, ואני כאילו רוצה לעשות איזשהו בידול בתקשורת שיווקית, שזה ספייס, ושמתכנתים, זה איזשהו ערך, זה לא סתם, כי מרקט פלייס באנגלית זה כאילו שוק, אתה הולך לקנות לחם, אז מתכנתים זה לא שוק, זה כאילו משהו שהוא מעבר. אז אנחנו עכשיו עושים נגיד סרטונים עם רעיון, ואז אנחנו נצרף את זה לאתר שכל לקוח יוכל לראות את הוידאו, סרטון עם רעיון של 20, חצי שעה, זה יכול לחסוך גם את הזמן אחר כאשר המתכנת, כי יש משהו כמו 2 או 3 שלבים של רעיונות עבודה, כי כל פרויקט הוא מורכב, וגם המחירים שמשלמים הם לא מחירים נמוכים, אז כמובן המעסיק רוצה לבדוק היתר, וגם לקבל שירות. אם נגיד עכשיו מתכנת פתאום פורש, או הוא לא מתאים לפרויקט הזה, אז אנחנו יכולים לתת לו מיד את המחליף, כי יש לנו עכשיו במאגר נגיד 70 מתכנתים פנויים, כן? מכרנו מישהו, פתאום הוא לא מתאים, אנחנו מיד נותנים את ההחלפה. אז המעסיקים, כמו שאמרתי, מחפשים רק את האנשים עם ניסיון, 99% מחפשים רק עם מישהו שהוא דובר אנגלית ברמה גבוהה, ובמזרח אירופה לא הרבה אנשים מדברים אנגלית מצוין, לעומת ישראל או אירופה, אז אנחנו באמת מחפשים, וזה לא קל, זה מאוד קשה למצוא אנשים מתכנתים שהם גם טובים במקצוע שלהם, בשפה שהם כאילו יכולים לתת שירות, וגם את הרמת האנגלית שלהם, גם את ה-soft skill, כי outstaff זה לא עכשיו אתה בא לתוך החברה ואתה יושב וכאילו אתה עובד, כי עכשיו זה גם רמוט, וגם המאדם כאילו חייב לדעת, המתכנת חייב לדעת לתקשר מול, ישירות מול הלקוח, בלי פרויקט מנג'ר, כן, בלי מנהל פרויקטים. זה מדהים, אה? Soft skills. אנחנו דיברנו שצריכים ללמוד soft skills למנהלים בזמן הטוב, ואליסה אומרת, לא רק מנהלים. כולם צריכים לדעת לתקשר, במיוחד כשעובדים היברידי, לאו דווקא רואים את הבן אדם, זה בכלל סקילים אחרים. אחמד, אתה רוצה לשאול משהו? יש לך שאלה? לא, אין לי מתן שאלות. תודה לאליסה. אחלה, מדהים. יש למישהו שאלות? אני רק אומרת שאליסה, הבנתי כבר שהשם משפחה שלך ברוסית זה גבוהה, והשם שלך אליסה, את באמת אליסה בארץ הפלאות. נכון, כן. לא לשאול איזה משהו? בטח, בטח, בכיף, אני אוהבת שאלות. כן, אני גם פה. מי אתה? מאיפה אתה? תציג את אני ממשפטים. משפטים, אוי אוי, אליסה הסתבכת. אני לא מפחדת, יש לנו עובדים. לא, אבל אני עוד, אני רק בשנה שלישית, אז זה בסדר. אתה מהקריה? אז בסדר. אתה אחד משלנו? אני לא יודע, קיבלתי זימון דרך אונו. אז אני לומד באונו, שנה שלישית משפטים, אז ואז הגעתי למיטאפ ומשם. איזה כיף, כיף לראות אותך. תודה, וולקאם, איזה כיף. תודה רבה. רציתי לשאול, לגבי, הרי אתם עושים אאוטסורסינג מאוקראינה ובעצם מחול. זאת אומרת, אז צריכים גם שותפים בחול, נכון? או שאתם כאילו... בוודאי, בוודאי. יש כמה אופציות, או שותפים או לקוחות ישירים. יש כאן פשוט מלא מודלים ומלא הזדמנויות. זה פשוט שוק בתחום שיש בו המון הזדמנויות בכל הצדדים. מאוד מעניין. תודה רבה. בכיף, בכיף. זה חוזר לנקודה שיופיע, נדמה לי, בשקף הראשון או השני שלך, אליסה, וזה הנקודה של האם זה סטארט-אפ לשוק המקומי או לשוק הבינלאומי. וזאת נקודה שהיא בעיניי אחת הנקודות החשובות בשיחה שלך. כשסטארט-אפ נתקע בשאלה וחושב שהוא אולי לשוק מקומי, בעיניי, מהניסיון שלי, הוא צריך לשאול את עצמו אם יש לו קיום. מהניסיון שלי בשוק של טכנולוגיה, אין דבר כזה שוק מקומי. יש אך ורק שוק בינלאומי. נכון. שוק מקומי מעורר סימני שאלה, סליחה על הרעש, מעורר סימני שאלה אם יש קיום. השוק של הסטארט-אפ נוצר בשביל קיום בינלאומי. בשביל להמחיש את זה, אני אתן דוגמה שהיא דוגמה שנוצרה לצורך ההמחשה. בא יזם ואומר, אני מפתח רעיון ליצור הזדמנויות שמושכות קהל לשוק הקרמל. אז הנה,
אפליקציה שתמשוך אנשים ותראה להם בכל רגע מה ההזדמנויות של מחירים זולים בשוק הקרמל כרגע. מי שעובד עם אותו יזם או עם היזמים, ישאל את השאלה ובצדק, רגע, אותה פלטפורמה לא יכולה לשמש כל שוק בכל מדינה בעולם? זה בעצם אפליקציה. נכון. זה יהיה ההבדל שבין יזמות מקומית ליזמות בינלאומית. אין בתחום הטכנולוגיה, מהניסיון שלי בכל כך הרבה מדינות, דבר כזה מקומי. אין שפה מקומית, יש רק שפה אחת היום שמקובלת בתחום הטכנולוגיה ובתחום החדשנות, היא אנגלית בדרך כלל. נכון. אם זה מאפשר לאנשים לעבוד אחד עם השני, הכישרון הוא כישרון בינלאומי, מקובל שאנשים עובדים היום בחברות בכל מקום בעולם, כשאני שואל בחברה אם אתם עובדים בסין, או אם אתם עובדים ברודו, או אם אתם עובדים ברוסיה, צוחקים, אומרים לי, למה אתה בכלל שואל? זה ברור לחלוטין שאנחנו נמצאים בכל החברות. כשאני שואל חברה אמריקאית, אם הם נמצאים, אם הם חברה אמריקאית, הם עונים, זה מבוטל לחלוטין לשאול, כי אנחנו לא חברה אמריקאית, אנחנו נמצאים בכל חברה בעולם. אין נכון, דבר כזה כמון. היום, אין דבר כזה היום יותר, חברה במקום מסוים. הסטארט-אפ והטכנולוגיה נוצרו להיות היום בינלאומיים. נכון, אבל אני התכוונתי לא בדיוק למה שאתה עכשיו, אתה אומר לחלוטין נכון, אבל אני התכוונתי דווקא לפתרון לבעיה, שיכול להיות שפתרון לבעיה שלי הוא יותר מיועד דווקא לישראל, כן? הוא יכול גם להיות בינלאומי, יש לו פוטנציאל, אבל השאלה אם הוא פותר את הבעיה, כי לכל מדינה יש את המנטליות משלו. אבל הבעיה יכולה להיות גם בבטומי, היא יכולה להיות גם בבוכרה, היא יכולה להיות גם בג'ורג'יה בארצות הברית, היא יכולה להיות גם בפונג'אר בהודו, אותה בעיה לא יכולה להיות מומצאת רק בישראל. האנושות נוצרה שאם יש את הבעיה הזאת במקום אחר, האנוש משכפל את אותה בעיה, והיא סביר להניח קיימת גם במקומות אחרים. נכון. כן, אבל מה שאליסה עושה, המומחיות שלה, זה למצוא את אותו אדפטר לאותו מקום. להתאים בדיוק. את הפתרון הכולל למקומי. בדיוק. תמחישי את זה, טניה, אני לא כל כך מבין. את אומרת שהפתרון יהיה אך ורק למקום אחד? לא, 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 לא. לא. אתה יודע מה אני מתכוונת? תראה, אצל אמריקאים יש מנטליות שונה לחלוטין מאוקראינה. אז זאת לוקליזציה. בדיוק. פתרון שלי צריך להיות גיברידי ולדעת להתאים את עצמו לכל כאילו מדינה שהיא מנטליות שונה. אתה, אם אתה עכשיו כל החיים גרת בארץ, איך אתה יכול לדעת באמת מנטליות, כאילו באמת לעומק מנטליות של אנשים שגרים בארצות הברית? יכול להיות שפתרון שאתה מצאת לבעיה בארץ, היא מתאימה לישראלים בולטי, פצצה. אבל אם עכשיו אתה מגיע, עם בעצם עם תקשורת שיווקית כמו שעשית בארץ, עם בעצם מיצוב כמו שמצבת את זה בארץ, אתה עכשיו בא לארצות הברית, עם מנטליות שונה באמת לחלוטין, לא בטוח ששם זה הצליח, לא בטוח, אתה אולי תצטרך. משהו ככה לגמרי, ואבי מזור לימד אותנו. אבי מזור גם מלמד אותך, קורס שיווק בינלאומי, מיכל, יש להם את זה? מישהו לימד את זה מהמרצים, נראה, רון, זה רון. סדנת פיתוח סטארט-אפ אצלהם, מה שאבי מזור לימד אתכם, רון לימד אותם. אתכם לימד קורס אחר. מדהים. מה שאני עכשיו סיפרתי זה מהמרצה, אז אני פשוט זכרתי שהוא אמר בעצם פתרון צריך להתאים דווקא למנטליות של כל מדינה. נגיד תחום טכנולוגי הוא יותר פשוט, יותר כאילו יותר פשוט להתאים אותו לכל מדינה, כי כבר יש מלא חברות ועכשיו זה מאוד נפוץ וכולם פונים, אז יותר קל פשוט להתאים אותו, אבל אם איזשהו סטארט-אפ בנושא אחר, אז זה כבר יותר מסובך, צריך באמת להבין את המנטליות ולחקור ולראות את הפידבקים וכדומה, אז... אנחנו יכולים להקשיב לך שעות ומלא לתת, אבל אנשים עייפים, זהו, כן, צריך, כן, ואנחנו צריכים לסיים. אבל מיכאל, אתה יודע מה הנוהל, אחרי הפגישה מתחברים דרך לינקדאין וממשיכים את השיח, אז יאו שתם. אני תמיד מזכירה לקראת הסוף שאנחנו נותנים פה מנת פעימות,
העיקרית אחר כך, אז אתם מוזמנים להיחבר לאליסה ולשאול אותה שאלות, ולראות מה היא עושה ואיך היא עושה, ולהמשיך ללמוד ממנה. אני מקווה שהיה לכם מעניין, שכל אחד למד משהו, גם על מה שאליסה דיברה, ואולי גם על עצמו. אז תודה רבה לכולם. תודה רבה לאליסה המדהימה, שחיכתה בסבלנות כמה חודשים למפגש הזה, התכוננה, התרגשה, והיית פשוט מאלפת. ואנחנו מאחלים לך המון הצלחה, את עוד צעירה, שתצליחי לעשות עוד המון דברים נפלאים, ולחבר עולמות ולמצוא עבודה לאנשים שמחפשים, זה נורא חשוב, בעיקר עכשיו. אז תודה רבה. תודה לכם, להקשבה ממש. ערב טוב לכולם. לילה טוב. לילה טוב. ביי, אליסה. ביי, ביי. תודה. ביי, תודה. תרשיחם. כמו שמיכל אמרה, אליסה מארץ הפלאות. מדהים. תודה, באמת, היה לי ממש כיף. אני מאחלת גם לכולם הצלחה, ולילה טוב, שבוע טוב. ביי, ביי. מיכל, איזה אנלוגיה.